כשרעיון עבודה, שואלים אותך מה החסרונות שלך. מה אתה אומר? או במילים אחרות. פרפקציוניזם. שנייה, לא, בסדר, חוץ. אומרים לך, מה, איזה חסרונות נוספים יש לך חוץ בפרפקציוניזם? עכשיו תקשיב, נניח שאתה תגיד, אוקיי, כדי לצאת מהלופ הזה, אני לא שכיר, אני עצמאי. בסדר? נניח, נכון? אבל זה לא יצאת מהלופ. בא לקוח, אומר לך, מה החסרונות של המוצר? זה אותו דבר. מה הבחורה, שואלת לך, מה החסרונות שלך? מה עושים? בהנחה שאתה צריך להציג את החסרונות שלך, מה אתה עושה? מה הדרך הכי נכונה לענות על זה? בהנחה שאתה לא רוצה שיראו את החסרונות שלך, מה עושים? אז תגיד תשובה. תשובה היא תן חסרון. שיש בו גם יתרון. תן חסרון אמיתי, אבל לא את החסרון הגדול. זה נכון, אבל איזה חסרון תיתן? היא אמרה את התשובה הנכונה. אתה צריך לקחת חסרונות שהם גם יתרונות. שכדי שזה יהיה לו, אתה יש לי חסרון, אני אגיד לך, לא, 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 זה טוב, תשאר עם זה. עכשיו, אז אתה צריך לקחת חסרונות יחסיים, במובן, חסרונות שהם גם יכולים להיות כיתרונות. נגיד, אני יותר, לפעמים אני מנתח דברים לעומק מדי. אוקיי. זה אף אחד בסדר, פרפקציוניזם. הוא באמת פרפקציוניסט. מה קשור פרפקציוניסט? טוב, כתכונות. פרפקציוניסט, סתם תשובה מהשרוול. אני אומר, לתת סיפורים או דברים שאתה יכול לפרש אותם גם כיתרון. ובעצם, כשמישהו יודע לך מה החסרונות שלך, אתה בעצם צריך לתת לו תשובה של חסרונות יחסיים. זאת אומרת, מה זאת אומרת חסרונות יחסיים? חסרונות, דברים שאתה יכול לפרש אותם כחיסרון. שלא בהכרח שהשומע יחשוב שהם חיסרון, שיכול להיות שהשומע גם יחשוב שהם יתרון. עכשיו, ודבר נוסף, גם כשאתה מציג את זה, אל תציג את זה בצורה מוחלטת, אלא תציג את זה בצורה עדינה כזה. אני לפעמים יותר מדי, אני צריך חול קצת פחות. כל מיני כאלה, גם בצורה יחסית, וגם להציג חסרונות שיכולים להתפרש כיתרונות. וגם בהקשר... נגיד, מה החסרונות של המוצר? אני איך שואלים אותך המוצר, מה החסרונות שלו? אתה אומר, נגיד, שאין לו ככה וככה, כי רצינו לחסוך לך כסף. נגיד, אה, זה יתרון, חסכת לי כסף. כל מיני... בדיוק, לדוגמה, אתה לוקח את החסרונות, ואתה מציג אותו כיתרון. כאילו, אתה צריך להביא חיסרון שהוא גם יתרון. וזה הרעיון. תחפש חסרונות שהן גם יתרונות. עכשיו, היה אחד שאמר לי, חשבתי עם איזה מישהו, והוא, ששאלו אותו מה החסרונות, הוא מבחינתו אמר את החסרונות. ועוד בצורה גרועה, אמר חסרון בצורה גרועה. אמרו לו, אבל למה אתה אומר את זה ככה? כאילו, למה אתה מספר על החסרונות שלך? הוא אומר, כי הם רוצים לדעת מה החסרונות שלי, והם כאילו רוצים לראות את האמת, או משהו כזה. עכשיו, מה האמת? שזה לא נכון. כי בסופו של דבר, כאילו, עכשיו, השאלה היא זה מה אתה רוצה? אתה רוצה להתקבל לעבודה, או שאתה רוצה כאילו לקבל ציון, איש האמת, איש האמת של השנה שלא עובד איתנו. כאילו, זה לא מעניין שאתה איש האמת. כמו לדוגמה בתוכנית הרווק, שאומר, את אומרת האמת, אבל האמת לרעתך. כאילו, זה מה יש. אוקיי? מה שאני אומר זה עוד פעם, שאתה רוצה שיקבלו אותך, עכשיו, אין למה, שיכול להיות שבן אדם השני, הוא רוצה לשמוע חיסרון, לא יודע מה, אז לא טוב, אז נגיד לו איזה חיסרון, אבל עדיין תשתדל שהחסרונות ייראו, שזה יהיה חסרונות עם כמה שיותר יתרונות. הבנו.